שלום, ערב טוב, כבוד הרבנים, קהל. ראשית אני רוצה לפתוח בכבוד אכסניה כמובן, ולהודות למארגני הכנס הזה ויוזמי הערב הזה שהזמינו אותנו להציג בפניכם מצגת שעוסקת בהשפעה הנוצרית, וכשאני אומרת נוצרית אני מתכוונת לארגונים אוונג'ליקנים שפועלים ברחבי מדינת ישראל. אנחנו ניתן לכם סקירה מאוד על קצה המזלג, מאוד קצה הקרחון של מה שקורה פה, פשוט מפאת קוצר הזמן, ואחר כך נתמקד בכמה מהארגונים שפועלים ביישובים באזור יהודה ושומרון ובנימין. רק להתקשר לדברים שנאמרו פה לפני רגע על ידי הרב, הרבה מהחומר שאנחנו נראה לכם כאן במצגת, אנחנו מקבלים אותו על ידי שיטוט באתרים הנוצריים באינטרנט. יש כאן ציטוטים של מה הם אומרים בינם לבין עצמם, וגם יש לנו הרבה גרים שהיו בעברם פעילים, כמרים אוונג'ליקנים, פעילים בארגונים אוונג'ליקנים, לרבים מהם עדיין יש קשרים באותם ארגונים, והם, מכיוון שהם אכן מבינים את השפה, הם נותנים לנו הרבה מאוד אינפורמציה שתכף נראה לכם כאן. לפני שנתחיל במצגת שלנו, אני רוצה להגדיר שתי הגדרות יסוד. א', קודם כל, מהו מיסיונר? רבותיי, כל מילון שתפתחו ייתן לכם את אותה הגדרה. מיסיונר הוא אדם שבא בשליחות דתית לחבב את הנצרות בדיבורו, בהתנהגותו ובפעולותיו. זאת הגדרה אחת יסודית. הגדרת יסוד נוספת, מהו אוונג'ליקן? אוונג'ליקן, משמעות המילה אוונג'ליקו, זה שליח שתפקידו להפיץ את בשורתו של ישו. אז רבותיי, המסקנה משתי ההגדרות היסוד האלו היא שכל אוונג'ליקן שהוא שומר את דתו, אוונג'ליקן מסור, הוא במהותו מיסיונר. צריך להבין את זה לפני שרואים את המצגת שלנו. חשוב מאוד לציין שיש סוגים שונים של אוונג'ליקנים, אנחנו לא ניכנס הערב לכל הסוגים, הזרמים השונים שיש ביניהם, אבל יש להם לכולם מכנה משותף אחד, והוא רצונם להפיץ את בשורתו של ישו ולקרב אותנו אל הבשורה הזאת. הם מאוד מאוד נחושים לפעול למען המטרה שלהם, הם מאוד ממוקדים בנבואת אחרית הימים, כפי שתראו במצגת. יש להם מחויבות שכתובה בברית החדשה, זאת מחויבות דתית, לשבור את הגבולות, לנתץ את המחיצות בינינו לבינם. וכפי שאנחנו נראה לכם עכשיו, רעיון הארץ המובטחת, לפי תפיסתם, היא שארץ ישראל שייכת לא רק לנו היהודים, אנחנו אמנם העם הנבחר, אבל הארץ לא שייכת רק לנו, אלא גם להם יש חלק ונחלה בארץ ישראל. אנחנו מתחילים במצגת שלנו. זה לא זה? אוקיי. רבותיי, השקופית הזאת מראה לכם את כל התחומים שבהם יש השפעה של ארגונים אוונגליקנים במדינת ישראל. כל תמונה כזאת, כל קודקוד של המגן דוד, זה מצגת של שעות. יש לנו תיעוד אדיר של חומרים, אני לא יכולה להיכנס לכל קודקוד, אבל בגדול יש להם מהלכים בפוליטיקה, יש להם השפעה בחברי כנסת, השפעה בוועדות הכנסת, השפעה משפטית כאן, יש להם נגיעה עצומה לחיילי צה"ל, אנחנו עוד מעט נראה לכם, הם לחיילים בודדים והם כל מיני מסגרות בצה"ל. הם משפיעים בתרבות, על ילדים, על נוער, יש לנו באתר שלנו תיעוד אדיר של אירועים לנוער, יש להם השפעה בתקשורת, יש להם השפעה אדירה בכלכלה, בעסקים, בנדל"ן, וכתוצאה מההשפעה האוונג'ליקנית ישנה מגמה
מאוד מאוד ברורה של עלייה במספר הקהילות המשיחיות במדינת ישראל. יש כיום 150 קהילות משיחיות במדינת ישראל. כשאני אומרת קהילות משיחיות, הכוונה שלי היא ליהודים, ישראלים, אזרחי מדינת ישראל שמאמינים בישו. הסטטיסטיקה הזאת שאתם רואים כאן מצביעה על עלייה, כאשר בשנת 1948, עם קום המדינה, היו רק 12 יהודים מאמינים בישו. בשנת 97 עמד מספר על 5,000, היום התיעוד הוא שיש למעלה מ-20,000 כבר, וזה נמצא במקורות של האום ושל הממשל האמריקאי. זה עובדות ברורות. במדינת ישראל ישנם שני חוקים שהם למעשה חסרי השפעה כנגד המיסיון. אחת הוא שאסור לתת הטבה חומרית, כסף למישהו כדי להעבירו על דתו, והשנייה היא שאסור לשוחח עם קטין על שינוי דת ללא רשות הוריו. החוקים האלה הם למעשה חסרי שיניים, ואחת הסיבות היא שכאשר היה ניסיון בשנת 1998, דווקא מעניין, הייתה קואליציה בין מפלגת ש"ס ומפלגת העבודה, והיה ניסיון לחוקק חוקים שיש להם יותר שיניים, והחוק הזה תורפד לחלוטין על ידי ארגונים אבנג'ליקנים שמזוהים כידידים תומכי מדינת ישראל בארצות הברית. והסיבה היא שכל חוק כנגד מיסיון, כל פעילות כנגד מיסיון במדינת ישראל נתפסת, כל פעילות כזאת נתפסת כנוגדת אמנות בינלאומיות לחופש דת. וכמה ארגונים, שוב פעם, מכיוון שהערב זה הכל קצה המזלג, אני לא יכולה להיכנס לזה, אפשר להעביר מצגת שלמה על אותם ארגונים אבנג'ליקנים, ידועים כנוצרים ציונים, תומכים במדינת ישראל, שאיימו בהפעלת סנקציות כלכליות, אפרופו מה שקרה עם המלון באריאל. הארגונים האלה השפיעו על ממשלת ישראל שלא לחוקק חוק אנטי-מיסיונרי, כי הם אמרו שזה נוגד את האמנות הבינלאומיות שישראל חתומה עליהן כנגד, בעד חופש דת. אנחנו לא נעמוד בזה, זה פשוט מראה פעילות עם נוער. אנחנו עוברים לשקופית הבאה. זאת מפה של ארגון שנקרא Jewish Voices. Jewish Voices זה ארגון מיסיונרי מובהק שמנוהל על ידי אדם בשם ג'ונתן ברניס. המפה הזאת מראה את המאמצים של הפעילות המיסיונרית של הארגון הזה ברחבי העולם, כאשר אם תסתכלו על מדינת ישראל, תראו את מספר הארגונים הרב שפועל כאן במדינת ישראל. על כל ארגון כזה אפשר לעשות מצגת שלמה, ועל הקשרים שלו עם אותם ארגונים אבנג'ליקנים תומכים במדינת ישראל. עכשיו, למה הבאנו דווקא את הארגון של ג'ונתן ברניס כדוגמה? פשוט כדי להראות את התמונה הבאה. בתמונה הזאת אתם רואים את ג'ונתן ברניס ביחד עם ידיד מובהק של מדינת ישראל, זה מייק הקבי, שם מוכר ודאי לכולם. מייק הקבי נראה כאן בתמונה באירוע התרמה שנתי של עוד ארגון שמנוהל על ידי ג'ונתן ברניס, שנקרא MJBI, Messianic Jewish Bible Institute. רבותיי, אין עוררין על כך שהארגון הזה, מטרתו המוצהרת היא מיסיון. עכשיו, מי שקורא אנגלית יכול לקרוא שהמטרה של MJBI היא להביא אנשים יהודים ליחסים אישיים ולאמונה עם ישו המשיח. זה מה שקטונרי אדיר במרכז כלל בירושלים, ואנחנו נתמקד עכשיו בתמונה בפינה השמאלית למטה. התמונה הזאת היא תמונה של מבנה שנמצא בנחלת שיבה במרכז ירושלים. עד לאחרונה המבנה הזה שימש אוניברסיטה שנקראת Southeastern University. האוניברסיטה הזאת נתנה תארים במיסיון, תארים במיסיונולוגיה, זה במרכז ירושלים. הבניין נקנה על ידי מייק אבנס, האדם הזה מימין פה. בשבוע הבא
עומדת להיות פתיחה בבניין הזה בנחלת שיבה של The Jerusalem World Center, מרכז ירושלים העולמי. זהו מוזיאון של אהבה נוצרית לעם היהודי ולמדינת ישראל. כמה מילים על מייק אבנס. מייק אבנס נחשב בשנות ה-70 וה-80 לאויב מושבע שלנו, של העם היהודי. הוא היה ממקימי התנועה המשיחית הנוצרית. הוא הודה בעצמו שהעביר מאות יהודים על דתם. כל הארגונים היהודים בארצות הברית ללא יוצא מן הכלל הזהירו מפניו. וראו מה קורה היום. היום הוא נחשב לידיד שלנו. היום הוא מוזמן להרצות במרכז מורשת בגין בירושלים. הוא מתקבל בכבוד מלכים בכנסת שלנו בירושלים. בחבר המנהלים של המרכז הזה, שהוא פותח בירושלים בשבוע הבא, יושבים שני הידידים הידועים שלנו, גלן בק ומייק הקאבי. ואגב, כל עסקאות הנדלן הללו, שהראיתי מקודם בנחלת שיבה, נעשו על ידי עורכי דין משיחיים שעובדים בחברת עורך דין ידועה מאוד בירושלים. הם ישראלים צעירים, עורכי דין מצליחים מאוד, הוריהם היו מיסיונרים, עלו ארצה במרמה, והבנים שלהם היום ישראלים, עורכי דין, פועלים היטב, בעלי השפעה רבה במסדרונות הפוליטיים שלנו. השיקופית הזאת, לצערי, לא תרגמנו אותה לעברית, אבל היא בעצם אומרת שהמטרה של האבנג'ליקנים, כפי שאמר מקודם הרב, המטרה שלהם היא לשבור את המחיצות בינינו לבינם. צריך להבין, רבותיי, היום הכוונה שלהם היא לא להביא אותנו, היהודים, אל הכנסייה. זאת לא המטרה שלהם, המטרה שלהם השתנתה. הם פשוט רוצים לשבור את המחיצות בינינו, והם רוצים ליצור מה שהם קוראים one new man, אדם חדש. בגדול, המטרה שלהם היא לעודד התקרבות בינינו לבינם, על מנת שאנחנו נשאר יהודים מושלמים. מה זאת אומרת? נמשיך להיות יהודים, נמשיך לשמור תורה ומצוות, אבל נאמין במשיח שלהם. אנחנו לא ניכנס לתיאולוגיה הנוצרית לעומק, אבל השורשים שלהם לפעילות הזאת, לשבירת הקירות בינינו ולהתקרבות שבינינו, המקור של הפעילות הזאת נמצא בברית החדשה. זו תיאולוגיה נוצרית. הבאנו רק כמה פסוקים על שבירת המחיצות, מקורות מהברית החדשה. אתם יכולים, מי שרוצה יכול פשוט לקרוא, אתם תראו שהמונח לשבור קירות, להרוס מחיצות, חוזר על עצמו. הבאנו כאן ציטוט, אני קצת נכנסת עכשיו למה שקורה כאן, ביישובים, באזור כאן. הרעיון של שבירת קירות, wall that divides שם למעלה, הקיר שהוא גבוה ועבה וצריך לנתץ אותו, chipping away at the wall, מה שכתוב פה, השבירה של המחיצה הזאת, אלה ציטוטים מרעיון שנערך עם אחד מגדולי המתנדבים פה ביישובים בשומרון ובבנימין, טוני וואלר, שאומר את זה בפירוש. זאת ההשקפה שלו, לשבור את הקירות, לנתץ את המחיצות והגבולות בינינו. ואשתו אומרת בפירוש שהם נוחלים את הארץ איתנו, שהמלחמה היא על הארץ, כי אלוקים נתן את הארץ לבניו של אברהם, וזה כולל אותנו, הנוצרים. עד עכשיו עסקנו בשבירת המחיצות מצידם. עכשיו נביא כמה דוגמאות לתנועה שקמה לאחרונה של שבירת המחיצות
מצידנו. גם רבנים ומנהיגי ציבור שלנו עוסקים בשבירת המחיצות. הם עושים זאת על ידי לימוד תורה לגויים. הרבנים הללו מתייחסים ליחסי הידידות בינינו לבין האבנג'ליקנים כאילו הפציע פה שחר חדש. אבל לצערי הרב, אותם רבנים לא מבינים שזו בעצם גישה נוצרית מיסיונרית שיש לה מקורות כפי שהראינו בברית החדשה. הגישה היא לשבור את המחיצות. הנה דוגמה למה שקורה. האדם הזה בפינה פה הוא הפסטור, הכומר מרק ביץ. הוא מנהל קהילה נוצרית משיחית שנקראת אל שדאי מיניסטריז. רבנים רבים וטובים מבקרים בכנסייה שלו, שיעורים שלהם מועברים באתר האינטרנט שלו, הוא נחשב לנוצרי ציוני נלהב, תומך גדול מאוד במדינת ישראל ובהתיישבות ביהודה ושומרון, והוא אומר בפירוש, ואגב הכל מתועד אצלנו בסרטים, הוא אומר בפירוש שהברית החדשה היא התורה, יש לו פירוש הזוי לגמרי למילה בראשית, יש לו צמאון גדול מאוד למצוא יסודות יהודיים בנצרות, והוא מסלף לחלוטין את התורה. כמותו, ישנם עוד אבנג'ליקנים רבים, כולם מתועדים אצלנו, הם מסלפים את דברי התורה, הם מחויבים מאוד לברית החדשה ולאמונה שלהם שישו הוא המשיח האמיתי. ואני רוצה רק להעיר שהרבה פעמים שאנחנו בג'ויש ישראל מפרסמים סרטים או אמירות של אותם אבנג'ליקנים, לא לוקח הרבה זמן, זה בדרך כלל תוך 24, מקסימום 48 שעות, הם מסירים מהאתרים שלהם את מה שפרסמנו. אבל לא לדאוג, הכל מגובה אצלנו. אז אם אתם נכנסים לאתר שלנו לאיזשהו תחקיר ואתם לוחצים על קישורית ואתם לא מקבלים כלום, זה מכיוון שהארגונים האבנג'ליקנים הסירו את מה שפרסמנו, אבל אפשר להתקשר אלינו ונשלח את הנתונים המקורים. אוקיי, אנחנו ממשיכים בעוד דוגמה של שבירת המחיצות והגבולות בינינו לבינם שקשורה ספציפית לאזור פה שלכם. טומי וולר, למרות כל ההכחשות שלו, למרות כל מה שאלה שפועלים איתו אומרים שהוא לא מיסיונר, העובדות שנציג בפניכם מוכיחות אחרת. והנה כאן, ברעיון הזה, הוא אומר בעצמו, for us sharing, אני לא אקריא את זה באנגלית, אני אתרגם את זה, כאשר אנחנו מתנדבים, כאשר אנחנו עובדים עם היהודים, עם האנשים האלה, היהודים, נוכל באמצעות ההתנדבות איתם וכו', לשתף אותם בידע שלנו, בהיכרות שלנו, עם ישו. נמשיך הלאה. התמונה כאן היא תמונה של משפחה שבאה בעקבות טומי וולר, טומי וולר הביא אותם להתנדב בציר ענבים והרפחה. אגב, רבותיי, אנחנו לא ניכנס מפאת קוצר הזמן, אבל יש משמעות תיאולוגית נוצרית מאוד עמוקה לעניין של בציר ענבים. שימו לב, הם לא באים לקטוף תפוחים או תותים או אבוקדו, הם באים דווקא לעזור בציר ענבים. שוב, זה מצגת ארוכה ולא ניכנס לזה, אבל המשפחה הזאת, משפחת רוזין שמה, היא משפחה שבאה עם ארגון היובל של טומי וולר לבצור ענבים. בצד הלבן של השיתופית הם מתארים עד כמה הם נהנו לבצור ענבים עם ארגון היובל. וכאן, בצד הזה של השיתופית, הם אומרים מה מטרתם האמיתית בביקורם בארץ, והיא למסיין למעשה יהודים אתיופים במדינת ישראל. זה אגב בדיוק לפני שנה, זה נאמר. נעבור הלאה. כאן תמונה של עוד משפחה שבאה להתנדב באמצעות טומי וולר וארגון היובל. זאת משפחת ברומלו. שימו לב לצורת הלבוש של המשפחה,
הבן ואב המשפחה דוד ברומלו לובשים ציצית, הנשים לבושות בצניעות, בכיסוי ראש. הם מתלבשים כיהודים, הם אומרים שהם שומרים את התורה, והכל חלק מרעיון שנמצא בברית החדשה של שבירת המחיצות בינינו לבינם. אגב, דייוויד ברומלו נבחר לפני כמה חודשים להיות חבר בחבר המנהלים של ארגון היובל, ואשתו כאן אומרת שהיא לא אוהבת את הביטוי משיחי. היא מעדיפה לומר שאנחנו שומרים את התורה. הכל חלק מניסיון דתי, להט דתי משיחי שלהם להתקרב אלינו. ואני רוצה להגיד לכם, רבותיי, המתנדבים האלה באמת באמת אוהבים אותנו, באמת אוהבים את ארץ ישראל. יש להם להט משיחי עצום. צריך להבין את זה. אנחנו דיברנו על העניין הזה של שבירת המחיצות, אז רק תראו, הבאנו ציטוט אחד מלבד מהברית החדשה על מאיפה הם מקבלים את ההרשאה בעצם להציג את עצמנו כיהודים. הראיתי לכם את צורת הלבוש שלהם. למען היהודים, אני כיהודי כדי להשיג יהודים. למען הכפופים לתורה, אני כמו כפוף לתורה, הגם שאינני כפוף לתורה, זו תשובה לשאלה שלך, כדי להשיג את הכפופים לתורה. למען החלשים, אני חלש כדי להשיג את החלשים. אני הכל למען הכל, כדי שאושיע לפחות כמה מהם, אך את הכל אני עושה בעבור הבשורה, כדי שיהיה לי חלק בה. מי שלא נולד כאן, מי שנולד כאן, מי שלא דובר אנגלית, מי שלא חי ביניהם מחוץ לארץ, לא מבין את השפה שלהם, כמו שאמר הרב מקודם, וזה נובע, לא מבין את זה, כי אנחנו לא יודעים את זה. אוקיי, זאת שיקופית שאני באמת, אני חושבת שאני אדלג עליה, זה פשוט מראה את הארגונים המשיחיים, האבנג'ליקליים, שמהם ארגון היובל של טומי וולר מגייס מתנדבים ומביא ליצור ענבים. לא ניכנס לזה עכשיו, זה הרבה. ארגונים מיסיונרים. אנחנו דיברנו בהתחלה על ההשפעה הנוצרית בכל מיני תחומים, אתם זוכרים את המגן דוד מהתחלת המצגת, אחד הקודקודים היה השפעה בתקשורת. אז רבותיי, אני רוצה להראות לכם שיקופית מראיון בתחנת טלוויזיה מיסיונרית שנקראת GLC, God Learning Channel. זו תחנה ממש מיסיונרית, וכאן אנחנו רואים ראיון משנת 2011. טומי וולר מתראיין ביחד עם דוד העברי בתחנת טלוויזיה מיסיונרית GLC. מה אומר טומי וולר בראיון הזה? הוא מדבר על כך שאלפי מאמינים בישו יהלכו בהרי השבוע. יושב לידו דוד העברי, ובאותו ראיון אומר, אנחנו שתי קהילות נפרדות. אומנם אנחנו אוהבים אחד את השני, אבל אנחנו שתי קהילות נפרדות. וראו מה קרה אחרי שנתיים במציאות. פה למטה יש לנו ציטוט משנת 2013, מכתב שכתב מתנדב של היובל, של וולר, מהר ברכה. ומה הוא כותב? אני פשוט אתרגם את זה. זו הפעם הראשונה שבה בוצרים נשארו בתוך היישוב הר ברכה. הר ברכה הוא יישוב דתי, וזה שאנחנו כאן בתוך היישוב זה שינוי עצום בשביל תושבי היישוב. אבל זהו צעד מאוד חשוב. למעשה זהו צעד ענק. זה מראה, זה מוכיח, שהקירות שהבדילו בינינו הנוצרים לבין היהודים בזמן כה ארוך, הקירות האלה מתחילים להתקפל, להתמוטט, לרדת, לסגת. דבר כל כך פעוט,
כמו איפה אנחנו נשארים, הוא בעצם דבר מאוד מאוד גדול. זאת אומרת שבתקופה קצרה מאוד של שנתיים, מהרעיון והאמירה של דוד העברי, שהם שתי קהילות נפרדות, הנוצרים, לפי תפיסתם, המתנדבים בהר ברכה, ב-2013, אומרים, הצלחנו, ניתצנו מחיצות, שברנו גבולות, אנחנו בפנים, זה ענק בשבילנו. בשיקופית הבאה, הנני, תודה. בשיקופית הזאת, אנחנו מראים תמונות של אותם אנשים, מורים, מיסיונרים, שמלמדים את המתנדבים שבאים לבצור כאן ענבים. כיצד להתקרב אלינו וכיצד להשיג את מטרתם, קרי שבירת הגבולות בינינו לבינם. שוב, אפשר לעשות מצגת שלמה על כל אחד מהם, אנחנו לא ניכנס לזה, יש לנו באתר שלנו סרטים שבהם כל אחד מהדמויות שאתם רואים פה מלמדים את המתנדבים כיצד לפעול על מנת להביא אותנו לאמונה בישו. וכאמור, הם מסבירים למתנדבים שישראל היא נחלתם וביתם. ומי שרוצה מוזמן להתקשר אלינו על מנת לצפות בסרטים האלה. אנחנו עוברים לציטוט של מאמר שכתב הרב אליעזר מלמד, התפרסם ברביבים ובעיתון בשבע, וכותרת המאמר הייתה הנוצרים שמקיימים את נבואת ישעיהו. וכאן במאמר הרב מלמד מהלל את טומי וולר, הוא טוען שטומי רותם אישים מהקונגרס והסנאט האמריקני לתמיכה בישראל, ושראש המועצה אמר מסיקה סיפר שיש לפעילותו של וולר השפעה ברוכה. כך שלמעשה הרב מלמד מרגיש שאותם נוצרים אבנג'ליקנים הם למעשה התגשמות נבואת ישעיהו. רבותיי, מכובדיי, גם הנוצרים, גם האבנג'ליקנים שבאים להתנדב פה, מאמינים באדיקות רבה שהם חלק מהנבואה. ואני רוצה להוסיף כאן עוד נקודה. אין לי שום דבר נגד הנוצרים. אין לנו כארגון ג'וש ישראל שום דבר נגדם. ואנחנו מודים בצורך של מדינת ישראל בלובי נוצרי חזק פה ישראל בוושינגטון, בקונגרס, בוושינגטון פוסט, בניו יורק טיימס וכו' וכו'. אין עוררין על כך. אבל השאלה היא, מה נעשה כאן כדי לקבוע גבולות לידידות הזאת? ובואו אנחנו נבין מה אומרים האנשים האלה, שגם הם חשים שהם חלק מנבואה, נבואה תחרית הימים. קחו לדוגמה את האדם, שנייה, תודה. קחו לדוגמה את האדם כאן בתמונה. האיש הזה, שמו ויליאם קניג. ויליאם קניג הוא דמות תקשורתית ידועה מאוד בארצות הברית. ובואו נראה מה הוא אומר. בעל השפעה אדירה במסדרונות הקונגרס ובוושינגטון. בעל השפעה אדירה גם במדיה. והוא כותב בפירוש שהעם היהודי, היהודים הם המפתח לשלום עולמי, אבל ראשית כל עליהם להכיר בישו ובכך שישו יחזור לישראל. ויליאם קניג, וכמותו עוד אבנג'ליקנים רבים, מאוד מאוד מאמינים בנבואות אחרית הימים, במלחמת גוג ומגוג וכולי, אבל החזון שלהם שונה במהותו מהחזון שלנו. הראייה המשיחית שלהם ומי הוא המשיח כמובן שונה לגמרי משלנו, והעידוד שניתן להם על ידי מנהיגות מסוימת ועל ידי רבנים מסוימים, ההכשר שניתן להם, רק מעודד את הלהט המשיחי הנוצרי שלהם לשבור את המחיצות בינינו לבינם. אני לא יודעת אם יש לנו זמן בכלל להיכנס לנושא הזה. אני חושבת שנעבור את זה.
אני רוצה רק להראות לכם על קצה המזלג שוב דברים שאמרה אשתו של טוני וולר, שרי וולר, שהיא פעילה מאוד גם כן בארגון היובל. בשנת 2006 היא מצוטטת כאומרת שהחזון הנבואי התגשם בהרי השומרון, ואנחנו מקווים שאחינו ואחיותינו היהודים יכירו את ישו דרכנו. אחר כך ב-2009 היא אומרת ציטוט שכבר אמרנו מקודם, שגם אנחנו האבנג'ליקנים, בני אברהם, וארץ ישראל היא גם נחלתנו. וראו את 2013, היא אומרת, בעקבות הגבולות, בעקבות שבירת הגבולות, בעקבות הכשרים מסוימים שהם קיבלו, היא אומרת, השערים פתוחים, ממשלת ישראל הזמינה אותנו להביא 10,000 איש, היא אומרת למתנדבים שלה, תיסעו, תלכו בישראל. רבותיי, עוד דוגמה, הייתי אומרת איזושהי טעות או נפילה או חוסר הבנה. בשנת 2011 היה פה בליץ תקשורתי בערוץ 7, בג'רוסלם פוסט, וכל העיתונים סיקרו את הביקור של האפיפיור האפריקאי, כפי שהוא מכונה, פסטור אדבי. הוא בא להר ברכה, הוא התקבל בכבוד מלכים בהר ברכה, ציירו אותו כידיד ישראל אדיר, אוהב ישראל אדיר. זה היה ב-2011. ואליבא דרב מסוים אמר שתיאוריית החילוף או ההחלפה, מה שנקרא replacement theory, כבר לא קיים, עבר מן העולם, כחלק מהתקשרות נבואת ישעיהו, האבנג'ליקנים ידידינו הטובים ביותר. אז ראו רבותיי מה אותו אורח שהתקבל פה בכבוד מלכים אמר שנה אחרי הביקור שלו פה בארץ. הוא אומר בפירוש את תיאוריית ההחלפה, ה-replacement theory. אני פשוט אתרגם את זה. אני אומרת לשורה למטה, לקצר מהזמן. אז מה יקרה לאומה של ישראל, עם ישראל, כדי להיות רלוונטיים, הם חייבים לקבל על עצמם את האמונה בישו. אז זה הידיד הגדול שלנו. ומתוקף כך אני חושבת, כמו שאמרתי, אין לי טענות לאבנג'ליקנים, הם עושים מה שכל אבנג'ליקן טוב אמור לעשות. השאלה, או התקווה שלי שהכנס הזה יביא להתעוררות שתגרום לתושבים לשאול את מנהיגיהם ורבניהם שאלות נוקבות לגבי הידידות הזאת. כמו למשל, האם ראוי להיעזר במתנדבים שגם עוסקים במיסיון ותומכים באופן פעיל בארגונים מיסיונריים? מה ההשלכות הרוחניות לנו אשר נובעות מן החיבור העז לאדמת הארץ שחשים אותם מתנדבים נוצרים? האם ראוי לנו לעודד תחושה משיחית, להט נוצרי דתי שכזה? האם לא הגיע העת שמנהיגי ציבור יודו בפומבי שהם הזמין מיסיונרים למחיצתנו? ומתי תיקח המנהיגות המקומית אחריות ותקבע גבולות ברורים בקשר בינינו לבינם? ורק כדי, איך להגיד, הפואנטה של הנפילה הזאת, רק שתראו מה קרה באותו ביקור של אפיפיור אפריקני, אנחנו רואים את טובי העסקנים בבנימין ובשומרון יושבים בדינר לכבוד האפיפיור. ומי יושב שם באותו שולחן איתם? לא אחר מאשר מיסיונר מובהק, שמו יעקב דמקני. יעקב דמקני ואשתו שם לידו. יעקב דמקני נראה כאן, בתמונה משמאל, בשיחות מיסיון גלויות עם ילדים בשומרון, כאמור הכל מתועד באתר שלנו. כאן הוא נראה בתמונות מהתקופה המאוד אחרונה, זה במבצע צוק איתן, הוא עוסק במיסיון גלוי, הוא לא מתבייש, הוא אומר את זה בפירוש, הוא מיסיונר, הוא מפיץ את בשורתו של ישו כאן לחיילים בנקודות איסוף
במבצע צוק איתן. אז עצם העובדה שמנהיגים יהודים טובים, כמו שהרב כינה אותם מקודם, יושבים באותו שולחן בדינר עם אדם כזה, אומר דרשני. ולי, אישה פשוטה, אימא וסבתא במדינת ישראל, זה אומר שהאבנג'ליקנים הצליחו במשימה שלהם. הם הצליחו לנצץ את הגבולות ולשבור את כל המחיצות. הזכרתי מקודם את עניין התקשורת, רבותה, אנחנו כמעט מגיעים לסוף. הזכרתי מקודם את עניין התקשורת, כאן אנחנו רואים תמונה מראיון בערוץ טלוויזיה מיסיונרי שנקרא TBN, Trinity Broadcasting Network. מנהיגים מיהודה שומרון, בימין, רבנים מכובדים, אישי ציבור ידועים, מופיעים באופן תדיר ברשתות טלוויזיה מיסיונריות, כמו TBN, כמו Daystar, כמו GodTV. לכל התחנות טלוויזיה האלה בכבלים יש אולפנים בארץ, יש להם נדלן עצום, ונשאלת השאלה כיצד יכולים רבנים ואישי ציבור לשבת שם, לתת להם גושפנקה, לתת להם מעמד ולשתף איתם פעולה ולהתראיין איתם. תבינו רבותיי, התחנות האלה משדרות 24 שעות ביממה בכבלים, תשדירים מיסיונריים ליהודים פה בישראל, הם משדרים את זה גם בשפות הרוסית והאתיופית. וכאן, בשיקופית הזאת, זאת עוד דוגמה. האיש הזה בחולצה הוורודה, שמו מיילס וייס, הוא מנהל ארגון מיסיונרי שנקרא זולה לויט מיניסטריז, ואנשים שוודאי ידועים לכם מתראיינים אצלו. וכאן הנה טומי וולר מתראיין אצלו בהפקה להתרמה, בסרט תשדיר התרמה עבור הפעילות המיסיונרית של הארגון הזה, זולה לויט. אנחנו מדלגים על זה, רבותיי, אין לנו זמן. אני רוצה לסיום להביא לכם ציטוט מפיו של גבריאל סנדרס. גבריאל סנדרס הוא מוגר צדק, הוא היה במשך 14 שנה כומר אבנג'ליקני. הוא חי היום בלוס אנג'לס, יהודי אורתודוקסי. הוא נשלח ארצה על ידי מיסיונר ידוע, ג'ק הייפרד, הוא נשלח להיות מיסיונר כאן בישראל. הוא נשלח להיות כאן, כמו שהוא מעיד על עצמו, סוס טרויאני. ותכף אני אקרא לכם את מה שהוא אומר. הוא בעצם אומר שיש במחיצתכם, ביישובים שלכם, סוס טרויאני. הוא אומר, מהי האג'נדה? האג'נדה, כמו שאמרתי בהתחלה, הרעיון הוא כבר לא להפוך יהודים לנוצרים, אלא להפוך יהודים ליהודים שמאמינים בישו. זאת המטרה האולטימטיבית והרעיון האולטימטיבי של האבנג'ליקנים. ואפרופו תרומות כספיות, שבזה בכלל לא נגענו בהשפעה הכלכלית, אבל הוא אומר מניסיונו, הוא אומר, הכיס שממנו יוצאים 50 סנט כדי לעזור לארגונים ולמוסדות וליישובים בישראל, מאותו כיס יוצאים פי 6, יוצאים 3 דולר כדי לסייע לפעילות מיסיונרית כנגד העם היהודי.